חברים, כאן עמוס ממעטפת. היום אנחנו בתערוכה בחו"ל, באמסטרדם, של מתקנים מתהפכים. בואו נתקדם אליי איתה, אני רוצה להראות לכם את החברה שמעטפת טורים מזמינה ממנה, Isis Inflatables, ואני רוצה להסביר לכם מה האיכות של המתקנים של מעטפת טורים ומה ההבדל. קודם כל בואו נסביר לכם איך כל מתקן מתנפח מורכב שתדעו. המתקן שלנו בנוי ממחיצות. שימו לב, יש מחיצות שמונות מהאוויר לברוח, וגם כאן בפנים. עוד משהו שתשימו לב, לתפרים שיש לנו בין החוצצים. כאן יש לנו שכבת הגנה שהיא תפורה. מה שזה עושה זה מאוד חשוב. סליחה, מבחינה בטיחותית, שהילדים לא יכולים ליפול לבפנים. אגב, גם החומרים שאנחנו שמים במחיצות הם חומרים מאוד מאוד חזקים. אי אפשר לקרוע אותם. אוקיי? אתם לראות את האיכות של החומר, זה דוגמה שהכנו בשבילכם, שתראו איך המתקן בנוי. כל מה שאתם מזמינים ממעטפת אירועים, זה האיכות של המתקנים. Very very strong. אוקיי? דברו איתנו מעטפת אירועים.